הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. נתיבות, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ברשות מרנן ורבנן, הרבנים שנמצאים כאן, כבוד הרב שככה קיבל אותי בסבר פנים יפות, מזמיני השיעור, כל מי שנמצא כאן, הגברים פה למטה, הנשים למעלה, הצופים שצופים בשיעור הזה, בשידור הזה, אני ככה התבקשתי לדבר על נושא מסוים, והנושא הזה בא לי בדיוק עם המצב העולמי, עם מה שקורה כרגע בחוץ, כרגע מחוץ לגבולות ישראל, אבל כמו שהגמרא כבר אמרה, לימדה, הכינה, אומות העולם או העולם ילחמו זה בזה, יתנגחו זה בזה, ינסו לשלוט זה על זה, אבל הסוף מטרה אחת יש, שכולם באים על ישראל. אם מישהו לא מבין את זה, אם מישהו לא יודע את זה, אם מישהו קצת חושב שזה רחוק מזה, אז גם באוקראינה חשבו שזה רק תרגיל, וגם בקייב היו בטוחים שלכאן פוטין לא ייכנס, ובעולם אמרו שפוטין לא יעשה את זה, ופוטין לא סופר אף אחד ממטר, כמו אצלנו, ראשי הממשלה שלנו, שאם מישהו מתעסק איתנו הם יד שפנים, להבדיל מפוטין שהוא גבר שבגברים. אבל תכף נראה בפנים מה אומרת הגמרא, ככה שמעתי גם את הרב אומר את זה, תכף נראה מה אומרת הגמרא על הזמן הזה, מה מביאים החז"ל הקדושים שלנו, שאם היינו שומעים להם ומתנהגים כמוהם, או לפחות לומדים מהם לא להיכשל במקומות שאחרים נכשלים, או אנחנו באמת נשמרים, או אחרי השיעור הזה באמת נשתנה בחיים, אז אנחנו נהיה מאלה שבגוג ומגוג ניצלים. אז אנחנו ביחד נלמד פה את הגמרא המתוקה, שיש אותה גם בסוטה ממתת ב' וגם בסנהדרין, היא מתחילה בצדיק וב, יש אותה עוד לפני,
אבל נתמקד היום כולנו בגמרא שדווקא אותה בחרתי איתכם ביחד ללמוד, והעין יעקב מביא את זה מתוך הגמרא בסנהדרין צדיק זין א', ברש נון ב', בעין יעקב הוא מביא ככה. אומרת הגמרא, תניא, רבי נהוראי אומר, דור שבן דוד בא בו, מה יקרה? זה הסימנים. ויש לא מעט סימנים. עכשיו, מי שעוקב אחרי השיעורים שלי יכול לדעת שכבר על כל הסימנים כמעט דיברנו מתוך הכתובים. גם מראשונים, שזה תורה, נביאים כתובים, חז"ל הקדושים, זוהר הקדוש, הליקוטים האחרונים, מקובלים, אפילו הפשטנים, לא מעט מהגאונים, וגם האחרונים, אבל בואו תשמעו משהו שאולי באמת, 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 כי כבר אני, אמרתי את זה באיזה שיעור שלי, שהרמטכ"ל הראשון של ארץ, של עם ישראל, לא היה דיין, הוא היה רבי אליעזר בן אורקנוס, והוא אמר, איך ינצל אדם ממלחמת גוג ומגוג? הוא אומר, תהיה מלחמה שהיא תהיה מלחמה האחרונה, ותהיה שמה של המלחמה גוג ומגוג. למה היא תיקרא גוג ומגוג? אז נכון שיש לזה פירושים, שאם נדבר על זה, זה שיעור של 4 ימים לפחות. אבל קצת נסבר לכם את האוזן, מה זה גוג ומגוג? נכון, בפשט זה מדינה, אומה, מול אומה. זה מעצמה מול מעצמה. אבל דווקא רבותינו מביאים למה השתמש הקדוש ברוך הוא קרא לאומות האלה גוג. מה זה גוג גויים? למה דווקא גוג הוא מגוג? למה המם? מי אלה המגוג? אומרים רבותינו, מתי העולם מתיישר? מתי העולם מתקפל? מתי העולם חושב פעמיים? בוא נתקן את עצמנו, לא עולם, בני אדם בעולם. מתי בני אדם חושבים רגע לפני או מצטערים או פחדים? מתי בני אדם עושים תשובה ונכנסים לזה מצב, וואי, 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 מתי? מתי שהם מקבלים פצצות. תראה בן אדם, הרב, אתה יושב איתו, אתה מדבר איתו, אתה מבקש ממנו, אתה אומר לו, אתה בחור צעיר, אל תעשה את זה. הוא לא מקשיב. אתה אומר לו, חיים שלי, אל תעשה את זה. אתה תשלם על זה. רבנו, אתה ענתיק, אתה ישן, אתה גם קצת פנאט. לא, אני לא פנאט, אני אומר לך, מניסיון של אנשים קודמים שעשו כמוך, אל תעשה את זה. ואיך הרב, זה לא אותו דור, נו, עזוב אותך. אני אומר לו, ההפך! אני עכשיו, אני השיעור 4 שלי היום. אני זכיתי ב-5 לדרוש ברמלה, ביוספטל 10. אחרי זה זכיתי להיות היום בתל אביב. זכיתי להיות בתל אביב בשיעור לעילוי נשמת אבא שהשאיר 8 יתומים. מתל אביב יצאתי לשיעור בבת ים, הנביאים 56, ששם דרשתי מול יתומים שאבא שלהם לפני שנה נקבר בבת ים והייתי בשבעה שלו. ואני רוצה להגיד לכם משהו מרגש שקרה לי, אולי זה יישמע לאלה ש... אבל בצאתי מהמקום הזה לשם, לכיוון הרכב, אחרי שיעור על איך התהפכו הדורות ואיך דור תהפוכות המה, איך הכל התהפך, איך הכל השתנה ונהיה מגעיל, נהיה איך. אז ממש אנשים ככה, שיצאתי, הייתה אישה שביקשה, אמרה לי, אני רוצה שתבוא אליי. עכשיו, אני לא יכולתי לבוא, אני צריך לנסוע. יש לי נתיבות, שיעור 4 היום. אמרה, אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה לקום לשק לך את הפה. אישה בת 70 ומשהו, 80, אני לא מגזים. במינימום, אישה מבוגרת. אני כזה נבהלתי, כאילו...
אמרתי לה, לא יודעת איפה להסתכל. עכשיו טוב שאני, טוב שהאישה לא שם, הייתי אוכל מכות. לא, אני צוחק. אמרתי לה, אמרתי, כן, כן. התחילה לבכות, אמרת, מה שאתה דיברת פה, כל מילה זה אמת. אתה צודק. הלוואי שכולם היו שומעים את זה. כל מה שאמרת נכון, תראה לאן הגענו. אם הייתי יכולה, הייתי קמה מנשקת לך את הפה. אני כבר אמרתי, בוא, די, רונן, אתה הולך. אני הבנתי מה הכוונה שלה הייתה. הכוונה שלה הייתה שכמו שאדם עכשיו עוזר לך לתקן לך משהו, או מעלה לך את כל הדברים הביתה ועושה את זה בחינם, בא לך לקחת אותה יד, להגיד לו על היד תודה שעזרת לי. הכוונה שלה הייתה מהקדושה והטהרה של אישה בת 80, זה לא הדור שלנו. שהמילים שאמרתם כל כך מתוקות, שהם לא את הפה שלך, את מה שיצא לך מהפה אני רוצה לנשק. וזה ריגש אותי מאוד מאוד, זה, היו שם אנשים שצילמו את זה, ואני מקווה שזה באמת, אני אומר לפעמים, הדור הצעיר כועס שאתה אומר לו את זה הרב. אני אומר, הדור הצעיר לא צריך לכעוס, צריך לכעוס עליי המבוגר. המבוגר לא כועס עליי, הצעיר כועס עליי, וזה צריך להיות הפוך. המבוגר שאני משבח אותו ואני מלכלך על הנכדים שלו, הוא צריך לכעוס עליי, זה הנכד שלי, מה אתה מדבר עליו ככה? והנכדים שהגיעו למצב של יחסה, שאני משבח את הסבא שלהם, הם צריכים מה לעשות? לשמוח שאני אומר את זה. והם כועסים עליי. ומה כבר אני אומר להם? מביא להם את כל הסימנים לאן הגענו? ולמה הקדוש ברוך הוא עכשיו נהל את העולם בצורה שבחוץ קוראים לזה סדר עולמי חדש? אנחנו קוראים לזה סדר שעושה הקדוש ברוך הוא מחדש. כי הקדוש ברוך הוא, אם לא הפעם, אני לא יודע מתי. איך אמרתי יום לאיזה רב שדיבר איתו הבוקר? אמרתי לו הרב, אם זה לא קורה הפעם, והשם נותן עוד הזדמנות, אני לא יודע לאיזה גועל נפש עוד נגיע עד ההזדמנות הבאה. כי אנחנו כבר היום מבינים שאנחנו בגועל נפש הכי גועל שהיה מאז ומעולם. ותראו מה כותבת הגמרא בסנהדרין, צדיק, זין, א', אומרת הגמרא, יבוא דור, דור שכל מה שפעם היה כבוד, היום יהיה בושה. ומה שפעם היה בושה, היום נהיה כבוד. ואמר, רבי נאוראי אומר, דור שבן דוד בא בו, נערים ילבינו פני זקנים. וזה מה שאתה רואה היום. אתה רואה נערים, ילדים, מביישים אנשים, מבוגרים. אתה רואה היום נערים שמתחצפים לאדם מבוגר ממנו ביום, על אחת כמה וכמה בגיל של אבא וסבא שלו. אין להם כבוד. אין להם טיפה מנטליות מינימלית של הרך, של תרבות. אני כבר לא מדבר על תרבות יהודית. אני הייתי ברוסיה. אני הייתי באוקראינה. אני רוצה להגיד לכם שלרוסים יש תרבות הרבה יותר יפה משל הישראלים פה. הם יש להם כבוד למבוגרים. אני הייתי שם. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, בחוקות הגויים ציווית אותנו, לא תלך, לא תלך, לא תלך בחוקות שלהם. אל תלמד מהם, לא בלבושם, לא בשמם. ולאיזה בושה הגענו שאבא שלי, בן 60, גאה במדינה שלו, בעם שלו, ביהדות שלו, בא ומתוודא אחרי שנים שאני מתווכח איתו על מה שקורה פה, שנים של ויכוחים על כל מה שקורה במדינה ועל הציונות ועל צבא וממשל וממסד. היה לו קשה לשמוע, כי תשמע, שירת המדינה, שייטת, חיל הים, מנהל בית ספר מבואות ים, מכמורת ימי, אדם עם... תזיז אותו מה-60 שנה שהוא רגיל, להזיז אותו זה לא פשוט. אבל היום אבא שלי בעצמו מתוודא ואומר לי, אני לא חלמתי שלזה נגיע.
מורה נכנס לשיעור. הילדים פעם היו עומדים. התלמידים פעם היו, אני לא מדבר על רב. לא מדבר על תלמיד חוכם. אני מדבר על מורה לגימטריה, לביולוגיה, לפיזיקה, לחרטברטה. מורה היה נכנס לשיעור, הילדים היו עומדים. היה כבוד למורה. היום המורה נכנס, הוא מפחד שהוא נכנס. הוא חושש מהכניסה. והילדים עושים מה שהם רוצים. כללים, משפילים, סותרים. בבית ספר בתל אביב, יוקרתי. ילד סתר למורה או מורה שלו. ומה עשו כל החבר'ה בכיתה? מחאו כפיים. העלו את זה בסטורי. עשו סרטון טיק טוק. עד היום אני רוצה להגיד לכם שאתה תיכנס לבתי ספר ברוסיה. אתה תראה ילדים עומדים שמורה נכנס. אתה תראה שהמורה אמר מילה זו מילה. עונש זה עונש. והיום פה אם חס ושלום המורה יזרוק מילה, יזרקו את המורה. אם המורה ירצה להעניש, המורה הזה יואנש. ואם סייעת בבית ספר שמטפלת בילד בעייתי, היא תגיד לו 5 דקות, שב בצד, אז ההורים של הילד, המנהלים של הבית ספר, היועצות, יענישו את מי? את הסייעת. ומה אתה בעצם מאבד? את הכוח שצריך לתת למי? לזקן, למורה, לגדול, למבין, למלמד, לרב. בנו פה מדינה שקטן עולה על גדול, וגדול חושש מהקטן. בנו פה מדינה שמעל הראש שלך יהיה יהודי שכפר ביהדותו, התגאה בגויים ורצה לנצר עם שלם יום ראשון בכנסייה באוסטריה. ויושבים ראשי ממשלה שמעל ראשם אין את הכותל המערבי. מעל ראשם חס ושלום לא מוצג תמונה של ציון הרשב"י. גם לא תמונה של החפץ חיים או הבן איש חי חס ושלום. אלא מוצג מעל ראשם, כי זה לא סתם מעל ראשם, כי זה מה שיש בתוך ראשם, תמונתו של צורר העם היהודי. צורר האור, ארור ביותר, מקדימו של היטלר. ממשיכו של ישו. והוא עשה את זה לא עם השריפות. הוא עשה את זה עם אידיאולוגיה של השכלה. להפוך את היהודים לגויים עם זהות יהודית חדשה. קוראים את שמו הרצל. הרצל, חזון המדינה. איך אומרת הגמרא? את אשר שתלת היום, יקטפו בניך ובני בניך מחר. וככה לומדת הגמרא ממסכת תענית, שראה רשב"י, אדם שותל זורע עץ חרוב. אמר לו רשב"י, מה מעשיך? אמר לו, עץ חרוב אני שותל. אמר לו, אבל אתה, שתהיה בריא, עד שהחרוב הזה ינפיק ויוציא חרובים, הרי חרוב לוקח לו 70 שנה. אמר לו, לא לי אני נותן את זה, אלא עץ שאני שותל לבניי אני שותל. וכך למדתי מאבי, שמעשה זה הוא לא לי, אלא לבניי ובני בניי. אומרת הגמרא הקדושה, קם אחרי 70 שנות שינה, קם חוני המעגל. קם אחרי 70 שנה אותו חוני המעגל, ששאל אותו את השאלה. קם וראה אדם כותף חרובים מעט, שאל אותו, כמה זמן עבר? אמר לו, 70 שנה. אמר לו, ומי אתה? אומר לו, אני הנכד של מי ששתל את העץ. הבין חוני דבר אחד. מה ששתלת היום, אתה תקטוף מחר. מה שזרעת היום,
אתה תאכל מחר. ואם אתה זורע בבית שלך שאתה כל היום מעשן, אז אל תהיה מופתע שהבן שלך ימות ממנת יתר בגיל צעיר. מי שרואה אבא מעשן, אבא מכור, אבא סטלן, רוב הסיכויים שהבן שלו ילך בעקבותיו. מי שרואה אבא עבריין, אבא חזק, אבא חצוף, אבא עושה מה בא לו, הבן יעשה מה בא לו לא פחות מאבא שלו, הרבה יותר. כי היום אבא שלו רק הזריע, אבא שלו רק עשה מעשה מסוים. הבן יעשה את זה עם הרבה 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 פירות יותר. רק תחכה, זה ייקח לו 70 שנה. מדינת ישראל הוקמה לפני כמעט 70, טיפה יותר מ-70 שנה. אתה רואה את התוצאה היום, מה שיסדו לפני 70 שנה. ומה הם יסדו פה? עולם הפוך. יסדו דור חדש, שהוא נקרא דור תהפוכות אמה. מי הם? בני אשר לא ידעו דרכי. הם לא רוצים יותר את דרך השם. הם לא רוצים יותר את הפייטנים, את החזנים, את הקוראים בתורה. הם לא רוצים יותר את אלה שהולכים למקווה וטובלים. הם לא רוצים יותר מקוואות. הם לא רוצים יותר קדושה וטהרה. הם רוצים הכל מותר, הכל מהר, הכל אפשר. תהיה נאור, תחתור, תזרום, תזרים. ובגיל מוקדם אתה כבר גמור מהחיים. קל קדוש, נתיבות. לצערי אנחנו רואים דור בו נערים מלבינים פני זקנים. אתה רואה בחורים צעירים מכים, מבוגרים, עונים להם, מתחצפים אליהם, לא מכבדים אותם. אתה רואה בקופות, בסופרמרקט, אדם מבוגר, מגיע עם קצת מוצרים, או בוא נגיד, חס ושלום, עגלה מלאה, ומבקש ממך, תן לי לעבור. הוא עונה לו בגסות, הוא מרים עליו יד, מהירים לו בחוץ, אומרים לו, אתה חונה, אתה מפריע, אתה זוז. עם מי אתה מדבר? אתה רואה, עומד מולך אדם מבוגר. למי אתה אומר, אתה יודע, מי? מוציא סכין שולף דוקר אדם בן 60. ילד בן 20. אני אף פעם לא אשכח את זה, סיפרתי את זה בכמה שיעורים שלי. פעם אחד אבא שלי ראה שלא עזרתי לאדם מבוגר. אני חושב ששנים רבות היד שלי רעדה. הוא לא נשאר חייב. אבל אותו יד שרעדה, זה אותו יד שהיום אני גאה בה. שמאותו יום לא העזתי לו לעזור לאדם מבוגר. והיום, ילד סותר למורה שלו. ילד מכה את השכן שלו. וכולם אומרים לו, איזה גבר אתה. בוא נעלה אותך לטיק טוק, יא גבר. למה? כי זה דור בלי מוסר וערכים. זה דור שבו נערים ילבינו פני זקנים. וזקנים וזקנים יעמדו לפני נערים. אתה רואה זקנים עומדים לפני הנערים? איזה בושה. אתה רואה אנשים מגיעים לקופת חולים? איזה בושה. אדם מבוגר, רועד, ילד יושב. אבא יושב לידו. מילה לא אומר לו. רבי יצחק לא היה דבר כזה. אני גדלתי שאם מבוגר נכנס לכל מקום, בין אוטובוס, בין לא יודע, מונית יצא, בין קופת חולים, בין כל תור שתהיה בו, איפה שאתה לא נמצא. אם בא מבוגר, אין מצב הוא עומד, אתה יושב. אוי לך! והיום, זקן עומד, תשוש כוחו,
מותש, עייף, זקן, מבוגר, עומד וילד יושב, ואף אחד גם לא מהיר לו, כי יודעים שאם יעירו לו, הוא יוציא יביא דקירה. ראינו פעם דור כזה? עשינו שטויות, עברנו עבירות. אם תשימו לב מה שכתוב פה, לא מדובר פה על מצוות תפילין, שבת. שימו לב שמדובר פה על מידות דרך ארץ, על כבוד, על ערכים, על תרבות, על מוסר, על מה שאין פה. כי הזריעו פה להיות כל מה שבא לך להיות. הזריעו פה לעשות כל מה שבא לך לעשות. הזריעו פה לשמוע כל מה שבא לך לשמוע. והזריעו פה לראות כל מה שבא לך לראות. הזריעו פה לחוות כל מה שבא לך לחוות. אין קווים אדומים. אין אסור ומותר. הכל אפשר. ולתפארת מדינת ישראל. ועוד אנשים מתגאים במדינה שהפכה יהודים ליותר גרועים מחיות אדם. חיים מהלכים. בלי מוסר, בלי דרך ארץ ובלי טיפת ערכים. ממשיך אומר, ובת קמה באימה. יש לי בחור שעכשיו אני הייתי באשקלון מוצא שבת. יושב פה מזמין הערב, אחד המזכי הרבים הגדולים, לא רק במדינה, בעולם כולו, יצחק מירלשווילי, שאני אוהב אותו אהבת נפש גדולה, ובסיום השיעור יצא אליי בחור אשקלוני, שלא תאמינו, מה הוא סיפר לי רגע אחד לפני שאני עולה לאוטו? אמרתי לו, מה? הוא אומר, הרב, אני נשוי לאישה שאני כבר לא מסוגל יותר. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, יש לי בת. והבת שלי, בזכות השיעורים שלך, היא בית ספר דתי. אמרתי לו, ברוך השם. כן, אבל אשתי אומרת לי, שהיא תגדל אותה לא כמו שגידלו אותה. אמרתי לו, מה היא אומרת? הוא אומר שאימא שלה אומרת לה, את הטעות שעשיתי איתך, אל תשים מבט שלך. וגם מה שעשיתי איתך, אני מאוד מצטערת בך. כי לא הספקתי להבין מה נכון לתת לך. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר, אימא של אשתי אומרת לה, היום הבנתי שלחתן אותך מוקדם היה לא נכון. היום הבנתי שטעיתי איתך. הייתי צריכה לתת לך ליהנות, לבלות, לחיות, וגם להתחתנת מספיקה. אבל טעות שאני ואת עשינו, איתי עשו ואני עשיתי איתך, אל תשים הבת שלך. תגדלי אותה לראות את העולם. לחיות, להיות, לטייל, לטעום, להריח, לשתות, לגעת. שהיא לא תפספס כלום, העולם יפה. אמרתי לו, אתה רציני? אומר לי, כן, אבל. היא שגעת אותי שהיא, בגלל אמא שלה, היא לא ראתה כלום, היא לא הספיקה כלום. ועוד היא אומרת לי, כאילו, חוויתי רק חוויה אחת, כאילו, הייתי צריכה לחוות, כאילו. הייתי בלם. אומרת הגמרה, הוא בת קמה באימה. מסבירים המפרשים, מה זה בת קמה באימה? אומרת הגמרא הקדושה, בת, היא תקום על אימא שלה. מתי היא תקום על אימא שלה? מתי שאימא שלה חינכה אותה להיות פרא אדם, ולא להיות בן אדם. מתי שאימא שלה תגיד לה, לכי תראי, לכי תעשי, לכי תחיי, במקום לתת לה דרך, דרך לחיים טובים. אתה תמצא בת, קמה על אימא שלה. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה.
איזה דור היה עושה יותר כבוד לאימא? דור צנוע? לפני 100 שנה? 30 שנה? 50 שנה? דור מכובד? דור שלא ראתה כלום חוץ מאחד? איזה דור היה עושה יותר כבוד לאימא ומעריך את אימא? דור של מוסר ערכים לפני 50 ו-100 שנה? או הדור הזה שהן רואות הכל, עושות הכל, מותר להם הכל, חובות הכל, מבינות הכל, ובעצם לא נשאר להם כלום נכון בעולם לעשות. ומה הדבר הראשון שעושות, אומרת הגמרא? קמות על מה שחשוב להן, על מה שעיקר להן. כמו שכפרו בעיקרן, כך כופרות בהוריהם, בהורים שלהם. ועל מי הן קמות ראשונות? בת קמה באמא. הבת על מי קמה? לא על חברה שלה, לא על מי שהרס לה. היא קמה על מי שהביא אותה לעולם, אבל גידלה אותה לא נכון בעולם. לכן אומרת הגמרא, בת קמה על אמא. באיזה דור? בדור שלא ידע את יוסף. בדור תהפוכות אמה. בדור שבו הקדוש ברוך הוא, שרים, מלכים, הכל הכל ביד מי? ביד השם יתברך. שהקדוש ברוך הוא שם את פוטין בעולם, הוא שם את פוטין בשביל להגיד לנו מספיק, חלס. איך אומרים ברוסית? חוותית. עד לכאן. הוא שם את ביידן, פדופיל. למה? הרי מי שראה את הנאום כמוני, ביידן אמר עכשיו, כוחותינו לא השתתפו במלחמה עם רוסיה, ואנחנו נעשה רק סנקציות. והוא מדבר בצורה שכאילו עוד מעט הולך למות בעזרת השם. תבינו, המלחמה של רוסיה באוקראינה, זה מלחמת השם. אנשים שוכחים, לצערי. אנחנו, הזיכרון שלנו קצר. אני אגיד משהו שמאוד יחב לישראלים אוהבי אוקראינים, אוקראיניות. יש הרבה יהודים ישראלים שעכשיו ממש בזמן שאתם פה צוחקים, שומעים, מתחזקים, הם בוכים. אודסה. לקחו להם את אודסה. לקחו להם את קברי צדיקות. באומן יש קברי צדיקים, בברסלב יש קברי צדיקים, אבל באודסה יש לקבור, יש את הצדיקות האוקראיניות שם. דעו לכם, רוב הזימה של העם היהודי בארץ ישראל דווקא בא מהמקום האוקראיני. אתה תראה הרבה אוקראיניות פה בארץ חיות עם יהודים. חיות. אפרופו חיות. לזכות את ישראל להגדיל תורכיה. יותר מזה, הזיכרון של עם ישראל קצר. בחיפוש בוויקיפדיה תמצא שאוקראינה היא זאת שתמכה בנאציזם. והיא הכילה את החיילים הנאצים באוכל, מאכל ושתייה. ויותר מזה, אוקראינה הייתה שותפה לרצח של העם היהודי, כשתיים וחצי, ויש מה שאומרים, 3 מיליון יהודים בתקופת מלחמת עולם השנייה. כן, כן, אותה אוקראינה, שיש פה אנשים שאומרים, יו, כואב עליהם. למי כואב? לא כואב. זו אותה אוקראינה שבקבר רבי נחמן, באומן, כבר כתבו רבותינו ששם סביב קברו יש קבר אחים. ויש מאן דאמר ש30,000 נשמות של יהודים קבורים סביב קבר רבי נחמן. ולא המקום היחיד. בתי עלמין, אינקוויזיציות, שואות, אנטישמיות. והרי הבטיח הקדוש ברוך הוא הבטחה שאת רודפיי, את רודפי עמי, את מי שרודף אחרי העם שלי,
יבוא יום ואני ארדוף. יבוא יום ואני אשתיק. יבוא יום ואני אסיים. איך אמר רבי נחמן? גמרתי ואגמור. אמר הקדוש ברוך הוא, אני גם הולך לגמור את מי שצריך לגמור, תרמדין. אל נקמות השם. אל נקמות, אני מקווה שהפעם, גם אם לא עד הסוף, השתבח שמו לעד ומופיע. אני לא יכול להגיד לכם את התחושה שלי על מלחמת אוקראינה, רוסיה, אבל רואים שאני מבסוט. נכון? אני לא מסתיר. תשאלו אותי למה? כי אני חושב שהקדוש ברוך הוא כבר מאס בעולם הזה. לא בעולם, אלא במה שנהיה בעולם הזה. וזה זנות, חוסר נאמנות, בגידות, בושה. שהגויים, התרבות שלהם, עולה על תרבות ישראל. ויש לנו תרבות יהודית יפה, אבל את היהדות מחקו, את ישראל שמו. לכן גם פאיק, תאופיק, עבד, אחמד ואחיו נקראים ישראלים, אבל הם לא יהודים. לכן החרדים, $500 מיליארד לאברכים וישיבות, לא מקבלים. אבל 53 מיליארד דולר, הבדואים בשמחה יבנו להם בתים לעדה של גנבים. הכל הפוך. מתי זה יקרה? מתי שבא משיח. הכל מתהפך. והסימן לזה שהגאולה קרבה ובאה, זה שהכל הפוך בעולם. ואנחנו נמצאים בעולם הפוך מאוד. עולם ששכח מי ממעל, מי שולט, מי השליט. כי היום אתה רואה את הגימל, גימל, גימל, גימל של פעמיים גוג ומגוג. אומר הגאון מווילנה, גוג ומגוג, סיומה יהיה בדיוק 12 דקות, כנגד 4 פעמים גימלים שיש בגוג ומגוג. ולמה דווקא נאמר גוג ומגוג, לא דוד ודוד, לא בוב ובוב, בטח לא בוב הספוג? למה דווקא גוג ומגוג? כי גוג ומגוג יהיו, כמו שאומרים האחרונים, על ידי 3 תרנגולים. תרנגול שנקרא רוסיה, תרנגול שנקרא אמריקה, ותרנגול שנקרא סין. רוצים לשמוע משהו? נראה לי שכן. רוסיה חיכתה שתיגמר אולימפיאדת החורף בסין. למי שהיה ספק אם זה היה מתוזמן או מתוכנן, מתוכנן מאוד. תוזמן בול. במיוחד שפוטין אוהב תאריכים יפים, הוא בחר תאריך רגע אחרי סיום האולימפיאדה, הוא בחר את התאריך שכולו תאריך של זוגות, 2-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 
שתיים. שתיים. למה שתיים? כי אמרה גמרא ששתיים שנלחמים. ואז אחד מצטרף ונוגח. ואז כולם ביחד מתאחדים. ועל ישראל באים. הסוף שהם רוצים להגיע אליו זה לבוא על ישראל. ויש להם הרבה סיבות טובות. היום הילד מפגר, יאיר לפיד, כשמו, הוא מפגר עם תעודות. למי שנפגע, הטמטום יאיר לפיד אמר היום שהוא מגנה בחריפות את רוסיה למלחמה באוקראינה, ואתה לא מבין את מי אתה מגנה. אתה מגנה את השואל, את הנמר, את האריה, את הרוסי המטורף, פוטין. תקשיבו, פוטין זה לא ליברמן שימחק את עזה תוך 48 שעות. ראיתי איך אתה מרחקת, יא סבקה. תרגום כלב. פוטין זה לא נפתלי בנט. אתם משוגעים! מה אתם עושים? פינוקיו. לא, פוטין זה לא רפורמי.
פוטין זה עדיין עקרונות, יש לו כבוד לרוסיה, יש לו כבוד לסובייטסקי סיוז, אדם עם שטבח שמו. אני אומר לכם, אם לא היה לנפתלי בנט ילדים, הייתי בטוח שהוא עשה את הפוך מה שעשתה דנה אינטרנשיונל. לא משנה. פוטין זה לא ביבי. אני אמחוק את עזה, הם ישלמו על זה, ראיתי. איזה גבר ביבי. תצאו עוד דקה מפציצים. קחו את הדברים הפרטיים, תשאירו רק קירות, תצאו. יצאו, הפציצו. איזה בניין הפציצו? בין 20 שנה. אחרי הפצצות, הייתה הפסקת אש, והיום הבניין שהיה רעוע, היום בנו שם בניין חדש הרבה יותר גבוה. ואף אחד לא נפגע, כי הקש בגג. הקש בחרת. פוטין זה לא הקש בגג. פוטין זה הקש בראש. לכן רוסיה נקראת רסי... ראשן, מה זה ראשן? רושיה. מי זה רושיה? שהקדוש ברוך הוא מרוסיה מרים את רושיה. מי זה רושיה? ראש כל העולם לקדוש ברוך הוא. רוסיה תגרום לכולם לצעוק לקדוש ברוך הוא. גם לאוקראינים, אבל מה כתוב בחיתום של התפילה? מה כתוב עלינו לשבח? אני משבח אדונו כל זה, אדונו לצער, נכון? מה כתוב בסוף? והם מתפללים אל אלו יושיע. לא הבנתי, עד עכשיו כולם מתפללים, כולם התפללנו. מה קרה בה? אומר בורא עולם, עלינו שבח, זו התפילה הכי חשובה. זה חותמת התפילה, זה החיתום, זה הסוף. ובסוף אומר הקדוש ברוך הוא, עלינו לשבח לאדון הכל. מה אומר לך? והם מתפללים אל אל לא יושיע. אז רגע, רגע, הם מתפללים? כן. אל אל? כן, אז מה אתה רוצה? לא. בסוף האל כבר לא יושיע. אותם הוא לא יושיע. רוסיה תגרום לאוקראינים להגיד בוג, בוג, גד. כולם יתפללו לקדוש ברוך הוא, אבל זה יהיה הרגע של החיתום. הוא כבר לא יושיע. את מי כן יושיע? את כל מי שעמד ועשה תשובה וראשו הרים ליה, הרים לי, כדי לקבל על עצמו עול מלכות שמיים. היחידים שינצלו במלחמת גוג ומגוג, במלחמה שאני מקווה שהיא זאת, גם לאלה שפוחדים, חלס, רוצים גאולה, רוצים לראות זקנים מקבלים כבוד של זקנים, ועמלי תורה מקבלים כבוד של עמלי תורה, ואת הילדים מתנהגים כמו ילדים ולא כמו מבוגרים. ילדה בת 15 עושה לך סלפי עם פילטר, נראית בת 45. אתה פוגש אותה במציאות, אין לה רבע שפתיים ממה שראית בתמונה. בתמונה עין כחולה, במציאות אין לה עין. אתה בתמונה אומר, יו! זה הדבר הכי יפה בעולם שראיתי. איך שאתה רואה אותה במציאות, אתה לא יודע איך לברוח! ילדה בת 15 נראית בת 40, ובת 60 רוצה לחזור לגיל 30. עושה לך מתיחה פה, מתיחה שם, מתיחה פה, מתיחה... אתה מספר לה בדיחה, אתה צריך ביטוח על הפנים. אתה מוצא את השפה במקרר, את הגבה בפסנתר ואת הסנתר בסלון. דור הפוך. פעם ילד היה ילד, מבוגר היה מבוגר, זקן נשאר זקן. היום זקן רוצה להיות ילד וילדה רוצה להיות בוגרת. טומטמת. מי אשם? ההורים. שלפני 70 שנה הזריעו הכל, אבל לא יהדות בנשמה. לפעמים נכנס לאיזה הרצאה, יושב מישהו עם הסידור, מבוגר. תסיים! הקהל אומר, אל תייחס אליו. תסיים כבר, תפילה! אומר לו ערבית, אפשר לעשות עוד 5 דקות. נכון שהגיע זמן מעריב, אבל אפשר עוד 10 דקות, אנשים פה רוצים לשמוע. תסיים, תפילה. אתה רואה את המבוגרים, העיקר עשתי ערבית. אתה לא מבין שאתה משחית פה את כולם.
אלה אנשים לפני שמתפעלים צריכים להיות בני אדם. זה שאתה בן אדם, אתה לא בן אדם. מה יריב? הוא צריך לבין, יוי יריב! ואני אומר, רבותיי! עכשיו, אתה לא רוצה ללחם בזקן. אני רוצה להגיד לכם משהו שאתם לא תאמינו שאני אומר את זה. הדור שלנו הצעיר נכון שהוא נמצא בדור נפלה. אני רוצה להגיד לכם, לדור הזה יש כבוד לתורה מה שלא היה לזקנים לפנינו. יש אנשים בוגרים שאני רואה אותם, אני רואה איזה שנאה יש להם לדעת. אני רואה את המבוגרים ותפילות, אבל אין שיעור תורה, אין מוסר, מקלל את כולם, מרביץ, מכה. ואני רואה לפעמים, אני רואה את הצעירים שלנו פה, באים לשיעורים, בחורים צעירים, יפים, יפה תואר, השתבר, מצוירים. הוא אומר לך, הרב, תברך אותי, אני כבר שנתיים שומר על הברית. אני אומר לו, מה, השתבח שם מולד, מאיפה באת? ברך אותי אתה, משוגע. אני רואה ילדה לא מוצאת זיווג, 6 שנים חוזרת בתשובה מגיל 18, עזבה את הבחור המפגר, והשתבח שמולד, 6, בת 24, 6 שנים, חוזרת בתשובה. אני רואה את החשתה, אני אומר לנו, מה? אומרת לי, עדיין לא מצאתי רבנו. תלווך, היא אומרת לי, כפר עליו. העיקר שהוא איתי, אם הוא יעזוב אותי, הלך עליי. כל היתר באים, הולכים, לא מסתדר, שידוחים, לא קרה כלום. איפה יש דור כזה? עם כל מה שאנחנו רואים בדור הזה, יש תקווה גדולה מאוד. כי אנחנו רואים את הדור הזה, אין צעמה למים, ואין רעב ללחם, אלא לדבר השם יתברך. אתה רואה אנשים באים לשיעורי תורה, הנה נתיבות, השתבח שמולד. כי זה מה שיציל אותנו. זו התקווה האחרונה שלנו. לכן רואים קלה כמה בחמותה. אתם יודעים מה בת ישראל במדרשייה לומדת דבר ראשון? אתם לא תאמינו. אחרי שמלמדים אותה, מה שמלמדים אותה, היא מגיעה לסמינר, למדרשייה, הכנה להיות אישה, קלה. אתם יודעים מה מלמדים אותם? קלתך שווה אמא שלך. אמא שלך שילדה אותך, הקלה שלך, החמה שלך, סליחה, היא לא פחות מאמא שלך. אם את לא מבינה שחמתך זאת אמך, לא תראי בחתונתך, גם בחרוז יוצא יפה. היום לבריאות צדיק. היום קלות מתחתנות, בחורות מתחתנות, אומרת לה, תקשיב מה אני אומרת לך, אני לא אמא שלך. וזהו אני או אמא שלך, שמעת? ואמא שלך תגיד מילה אחת, היא לא תראה את הילדים 4 חודשים, וזה יהיה בטר. תגידי לי, את כמו האום. יש לך מום. אני אישה, הייתה אומרת לי, אני או אמא שלך? פוטין. דסוידניה. מחליף דגל. אם את אימא שלא תכבדי, גם אותי לא תכבדי. זה הבנה פשוטה של כל, אני יודע מה, כל אחד בעולם, זה לא רק קפקזי, גרוזיני, אני יודע מה, זה עקרונות מינימליים של תורה. אבל כשלא מלמדים את התורה, השכלה קמה בחמותה. כלה אומרת לחמותה, אתה אנשי, אני למד לך להתנהג, חצופה, שטן, למי? אמא של בעלך. היא שטן ואני יודעת מה אני אומרת. מה את יודעת? מפגרת. את צריכה אשפוז עם קשירה, כדורים, אה? להמשיך מה שאני חושב. ובני הדור כפני הכלב. אתם יודעים מתי יבוא משיח? מתי שנראה כמו כלבים. איך אומר, היעבץ מביא את זה. אומר, יבוא דור שהכלבים יהיו חופשיים כבני אדם. ירד הרסן. אנחנו היום באיזה דור? תנו לחיות לחיות. מהמבוגרים שכאן זוכרים, פעם היו כלבים, היה להם את הרסן הזה על הפה, זוכרים? אתה זוכר? היום ראית כלב עם רסן? למה? כי היום אומרים שלשים לכלב רסן
הוא לא ינשום, הכלב. הוא יחנק, הכלב. רגע! הוא לא יוכל לנבוח, הוא לא יוכל לדבר שפת הכלבים, אתה סוגר לו את פיו. לכלב! אבל אתה רואה בני אדם עם המסכה שהיוצרות התהפכו, הכלבים חופשיים, אין להם קורונה, והבני אדם עם מסכות כמו כלבים. מסכה שאתה נושם את כל החיידקים שאתה מוצא, אתה נושם בחזרה את החיידקים שלך. מה קרה רבי אבא? בסדר צדיק שלי רבי אבא. איזה מתוק אתה רבי אבא. נלך בעולם רבי אבא. הבן אדם הכי אדיש בעולם. איזה נחת יש לו. אברה, מתי אתה עוצר? הרב, 12 דקות אני שם. לפי שהוא אמר לי 12, אני יודע, זה ייקח לו 20 דקות. אבל יש לו נחת. הלוואי עליי. תורף עליו. תראו מה זה פני הדור כפני הכלב. הייתי בחצור גלילית, בשיעור ששם דיברתי על החוני המעגל, על 70 שנה, על סימנים, שזה הסימנים, שיעור מדהים. מי שראה אותו, אני ראיתי אותו בעצמי, התחזקתי. אבל, דרך אגב, הפעם הראשונה שאני אמרתי שזה ייפתח ותהיה מלחמה, ויצאו אליי הרבה אנשים, אמרו לי, מה, זה חילול השם, מה נהיית כמו? אמרתי, אני לא הבטחתי מלחמה, מה אתה רוצה ממני? מה, אני הבטחתי מלחמה? אני יכול להשמיע לך מה שאמרת? אתה צריך לשמוע את מה שאתה אומר? אמרתי לו, מה אמרתי? אתה אמרת שזה יכול להיפתח למלחמת גוג ומגוג, ואתה יודע שכל העיתונאים אומרים שזה סתם לחץ תקשורתי, וזה רק תרגיל רוסי, ומרי, ומרי, עצרת, וואי, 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 מעניינת לצרפתי. אמרתי לו, אני אמרתי לך את מה שכתוב בספרים, ולדעתי, הספרים לא טועים. כי אתה יודע איך זה הולך, זה מתגרה בזה, זה מתגרה בזה. עכשיו, פוטין זה לא ביבי, טלפון מסיסי, והוא סוגר את... פוטין זה אתה תעשה משהו נגדו, הוא יעשה לך דווקא. פוטין זה לא, פוטין זה... אז אני הבאתי ב-18 לראשון בקראת את השיעור, שבשיעור אמרתי שאני אומר לכם שתהיה מלחמה בין רוסיה לאוקראינה והיא תוכל להיגרר לעוד מדינות ועוד מדינות ועוד מדינות, שבסוף ארצות הברית וזה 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 תהיה מלחמת העולם השלישית. זה מה שאמרתי לפני חודש וחצי. ואני רוצה להגיד לכם משהו. זה לא מפתיע אותי. למה? כי אנחנו בכזה דור, לא סתם נאמר פני הדור כפני הכלב. היום אנחנו כולנו עם רסן על הפה, לא שאנחנו שותקים. אני גם שאלתי איזו שאלה, אני רוצה שתענו לי עליהם אפשר, בסדר? בזמנכם הפנוי אחר כך. אדם נכנס למסעדה, חייב להיות עם מסכה. ובאותה מסעדה אוכל, הוא יכול להוריד את המסכה. אז אני רק שואל, למה מסכה? כאילו שהוא אוכל אין קורונה? אחר כך תענו לי על זה אם אפשר. לא, תענו לי אם אפשר. אני רק רוצה לדעת, אני קצת לא כזה מבין גדול בקורונה. אם אפשר שתענו לי למה שהולכים במסעדה צריך מסכה, ולמה שיושבים אוכלים, כאילו, שיושבים אוכלים לא משתעלים, לא נושמים, לא, תענו, לא יודע, לא, אתם חכמים, שתבח שמולד, תענו לי למה שיושבים אוכלים. או נגיד סתם דוגמה, בפאנל החדשותי, אז אתה רואה את כולם, מה אתה אומר, יאיר, איזה, מה אתה אומר? אז הוא כזה עושה מוריד את המסכה, ואני רוצה להגיד את דעתי, אני חושב שבעניין של הזה, עכשיו, שהוא מדבר, הוא לא מוציא אוויר, הוא לא נושם, כאילו, עד עכשיו היה צריך מסכה, עכשיו שמדברים לא צריך מסכה, כאילו, אז מסכה, כאילו, לא, אני רק רוצה לדעת, שמדברים ואוכלים אין קורונה, רק שהולכים ליד השעה, יש כאילו, תנו לי על זה תשובה, אם אפשר, נשמח, כי אני מאוד סובל מהמסכה, כמו בן אדם נורמלי, אני לא נושם בה ולא, אבל אם תראו לי תשובה, אז אני אולי אתחיל לשים מסכה. למה אנחנו מסכות? כפני הדור, כפני הכלב. הפכנו להיות כלבים. הפכנו להיות אנשים שנושכים אחד את השני.
נובחים אחד על השני, הורסים אחד לשני, גומרים אחד את השני, ממש כמו הכלבים. קל קדוש, נתיבות. אין הבן מתבייש מאביו. הבנים כבר לא מתביישים מאבא שלהם. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. אבא שלי, מגיל 12 מהשן. לצערי עוד לא הפסיק. אבל עד לפני 8 שנים שאבא שלו היה חי, אבא שלו לעולם לא ידע שהוא מהשן. ואם פעם אחת סבא שלי בטעות עבר ואבא שלי היה עם סיגריה, אני לא מגזים. אבא שלי בלה אותה דלוקה בפה. כדי שאבא שלו לא יראה אותו מעשן סיגריה. והיום הורים וילדים יושבים ביחד על סיגריה מעשנים. זה לא סיגריות. זה ג'וינטים. והם מחמירים. האבא עושה עיגולים, הבן דוחף לוחץ. הבן לא מתבייש מאבא. הוא יכול להביא לאבא את דעתו ואת מחשבתו. והוא קם על אבא שלו. יש לי בחור, איש בן 50, מתוק של החיים. גר באחד המושבים במרכז דרום הארץ. נתן הכל לילדים שלו. הכל מהכל לילדים שלו. הכל. אמר לי הרב, עשיתי הסכם גירושים עם אשתי. כל כך שמחתי על הילדים שלי, 6 או 7 ילדים, שסיכמתי איתה שלא אני ולא היא. נשאיר לילדים. הוא אומר, השארתי את כל הילדים שלי. הוא אומר, הייתי בן 44. היום אני 51. אמא שלהם סייבה להם את המוח. אני הגעתי למצב של פת לחם. הגעתי למצב שאין עבודה בגלל הקורונה. גם קיבלתי 2 התקפי לב. אז ביקשתי מהילדים שהם יחזירו לי את הזכויות על הבית ונעשה אני מאמא חצי חצי. לגיטימי? לגיטימי. אומר הרב, אמרו לי, אבא, פה סיימת איתנו. קמצן, שרלטן, אגואיסט. אמר להם, אבל אין לי מה לאכול. אני מבקש לבקש ממכם. אחד הבנים שלו אמר לו, עדיף היית מבקש ולא מבקש את מה שנתת. לא עבר 1.5 שבועיים. הוא קיבל מכתב מעורך דין. שהבן מביא לו התראה לפני משפט, שלפי אחד הסעיפים שהוכנסו, אם האמא מוותרת על זכויות הבית, אוטומטית האבא גם מוותר והנכס עובר לכל 6 או 7 הילדים. הוא סיפר לי שהוא היה בבית משפט והבן שלו עומד מולו, והבן אומר, אבא לבא מאיתנו כספים, משקר הילד. אבא לקח איתנו כספים, וכולם נתנו ועבדנו ועשינו והלווינו לו, והביאו מסמכים מבנק פועלים, שהם לקחו הלוואות לעצמם, לרכב וזה, והם אמרו כאילו זה היה קומבינה שאבא לקח לעצמו. בית משפט השתכנע, הדיר אותו מהבית שלו. אבא מספר לי, הרב, אני בן 51. תתי לילדים האלה את החיים שלי. לא היה פיסת חלקה באדמה הזו שלא הראתי, קניתי, עשיתי למענם. ואני כבר במשך 3 חודשים שומע אותך באוטו, נרדם איתך באוטו, קם איתך באוטו, נוסע איתך באוטו, אם אני כבר לא נוסע, אני אפילו כסף שים דלק. אבל הבית שלי נהיה האוטו שלי. וקיבלתי היום מכתב ובזה התקשרתי אליך, כי אין לי עוד סיבה לחיות, שגם את האוטו שלי הם רוצים לקחת לי. הוא אומר מי? הילדים שלי. חלמנו שדבר כזה קיים? רשעות כזו של ילדים? יצאתי
לא, צור הדס הם היו, אתמול ראיתי, ראיתי אותם בסוף השיעור בצור הדס, את הבנות הצדיקות האלה. שתי אחיות יצאו אליי ולא בצור הדס, שבוע שעבר. גבעת זאב. יצאו אליי שתי אחיות, ילדות בנות 17 ו-16 או 17 ו-18. בוכות. אמרות לי, הרב, מה אנחנו עושות? מה קרה, למה? אל תבכו, היה לידי אהרון יוניאן. אבא בגד באמא לפני כמה שנים. ו... קשה לנו עם זה שהוא אמרתי, ברור שקשה, מה זה, מה זה, מה זה אבא בגד? אוי ואבוי, מה זה? בחור, אמרתי כן, אבל זה בין אבא ואמא, אל תתערבו בזה, בסדר? אנחנו מבינות את זה, אין בעיה, אנחנו... אז על מה אתם בוכות? אנחנו רוצות את אבא בחזרה, ו... הוא לא רוצה אותנו יותר. אבא לא רוצה את הבנות שלו? נגיד והם נפגעו ובצדק בגעת באמא שלהם, מה זאת אומרת? מה? זה לא התגרשת ואחרי יומיים התחתנת. אני מבין, תבוא תגיד לי, בא לי, התגרשתי אחרי יומיים התחתנתי, ארור הגבר שנמצא בלי אישה, לא טוב להיות האדם לבדו. יכול להגיע לאבונות וחטאים, אני מבין, יש לי שיעור שלם על זה שאני... אבל בגדת, אתה צריך להבין, אתה טעית פה. זה הדבר לא מוסרי, הוא לא ערכי, יש פה אמא שנפגעה. והילדים לוקחים את זה קשה, תבין אותם, זה ילדים. באים, בקשים סליחה, רוצים אותך בחזרה, הוא מחג אותם. מתקשרות אליו בוחות, אבא, אנחנו אוהבות אותך. הוא אומר, זה בעיה שלכם. אבא לילדות. איזה דור מטורף. דור תהפוכות, אמא. הכל הפוך. אבא שרוצה את הילדים שלו, הם לא רוצים אותו. ילדות שרוצות את אבא שלהם, הוא לא רוצה אותם. יש לי שתי בנות בקנדה. בגיל 7 אבא שלהם עזב אותם. בלי בית, בלי מזונות, בלי כסף. עד היום מתות עליו. מתחננות, תבוא. תבוא. אוהבות אותך, אבא. לא עשה כלום למענם. ואני מכיר ילדות שאבא שלהם נתן להם הכל מהכל בכל כמו אבא הזה. והבנות האלה היום... אומרות לה, אנחנו לא בטוחות שאתה בכלל אבא שלנו. קהל קדוש, נתיבות, אני יודע שבשיעור הזה הרבה הזדעזעו. לא מהגמרא הידועה, אלא מהראיות העובדות שלאן הגענו באמת, שאנחנו מקיימים אותם לצערי, את מה שכתוב פה. יש לי שמחה שהגענו לזה, כי זה הסוף. אבל יש לי צער שהגענו לזה, כי זה נראה לא טוב. אז אפשר לבוא להגיד, רגע, יש מחלוקת, אם היו צריכים חכמים לכתוב את זה, כי זה, אתה פותח פה לזה שזה יקרה. אמרו רבותינו, זה לא פתחון פה, זה עובדה שתתקיים. רק השאלה אם נהיה שם או נהיה מולם. לצערי אנחנו שם. הלוואי שהייתי יכול לעמוד ולהגיד, עם ישראל לא כזה, אין כאלה אצלנו. הלוואי הייתי יכול להגיד לכם, זה הגויים מתנהגים ככה. אבל לצערי, ברוסיה, לצערי אפילו המוסלמים, יש להם קימה בפני אבא ואמא. נשקים להם את הידיים, את הראש, את הרגליים. תראו ילד שחוזר מחול מוסלמי. חוזר לכפר, אמא שלו יוצאת אליו, הוא מתכופף, נשק לה את הרגליים, היא אומרת לו, קום. איזה בושה. ופה ילדים לא מתכופפים לרגליים של אבא ואמא. פה ילדים מכים את הרגליים של ההורים. פה ילדים שוברים את הידיים של אבא ואמא. פה ילדים מנצלים את אבא ואמא. זה הדור. זה אמר רבי נהוראי. דור שבא בו משיח. דור שבן דוד בא בו. נערים ילבינו פני זקנים. וזקנים ימדו לפני נערים. ובת קמה באמא. וקלה בחמותה. ובני הדור כפני הכלב. ואין הבן מתבייש מאביו. זה הדור שלנו. הנבואות לצערי התגשמו, התקיימו. כבר כאן
לצערי אולי קצת מזמן, אבל זה גם הזמן לחזור בנו, לקבל על עצמנו עול מלכות שמיים, לעשות תשובה, לעסוק בזיכוי הרבים, כי בדור שבא במשיח מלחמת גוג ומגוג תהיה בעולם. ואמר הרמטכ"ל הקדוש, רמטכ"ל של צבא ישראל, לא צבא בדואים, לא צבא הנגב, צבא הגנה לישראלים, ליהודים, לא לערבים. אותו רמטכ"ל קראו לו רבי אליעזר בן אורקנוס, והוא אמר, איך ניצלים מגוג ומגוג, עוסקים בתורה ובגמילות חסדים. אז מי שאחרי השיעור הזה ייקח על עצמו, שהוא יראה זקן, תלבין אותו. מה הכוונה? תתאר אותו. תקדש אותו. תן לו לראות אור, לבן. אל תלבין אותו מלשון הגמרא. אלא פני זקנים, נערים ילבינו. עכשיו שאתה נער, תן אור לזקן. פתח לו דרך. אחרי השיעור שהזמין פה הצדיק שאני אוהב אותו, יוסף. יוסף שריקי, נכון? יוסף שריקי. קודם כל מגיע לו מזל טוב. הכניס קלה מתחת לחופה. כבר לא לבד. אז אשתך פה נמצאת? בבית? אשתבח שמולד. אז קודם כל, כבוד הרב, תודה רבה על הזכות לדרוש פה במקום הטהור הקדוש היפה שלכם. באמת, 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 השתבח שם מולד. אחרי השיעור הזה, אני מבקש מכם דבר אחד. לא באתי פה להגיד כמה אנחנו לא בסדר. אנחנו יודעים שאנחנו לא בסדר. באתי לפה להגיד איך נהפוך להיות בסדר, ונזכה שאם פוטין ישתגע עוד טיפה בעזרת השם, אז נראה דגל רוסיה במקום דגל אוקראינה. ואז נראה עוד מדינות, וזה יתפתח, וזה כמו סרטן ממיר. זה מתפתח, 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 ואז פתאום עוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר, עד שזה נגמר. והמטרה של כולם בסוף, זה ישראל. כל הכתובים כותבים, שמטרת גוג ומגוג, היא לבוא על ישראל. כי כשם שרוסיה, רוסיה תגרום לנו להרים ראשים להשם, מי יקפוץ עלינו? ישמעאל. כמו שרוסיה, רוסיה גרמה לכולם להרים ראש לשמיים, יבואו כל עמות העולם, עמות העולם, וילחמו זה בזה, ואז כולם יקפצו עלינו, בעיקר מי? ישמעאל. למה ישמעאל נקראת ישמעאל? כי אז הקדוש ברוך הוא ישמעאל צעק אותם. הל הל לא יושיע, אותם הקדוש ברוך הוא לא יושיע. אבל לצעקותינו ישמע אל וישיע אותנו. מתי? שנצעק. וזה הזמן לצעוק. כי לא יודע כמה אתם יודעים, איראן מגבה את רוסיה בתכלית. לא רק שמגבה, היא גם מצדיקה. ואחד ההצדקות שלה זה הכנה לפלוש לכאן ולתקוף כאן. כי הם טוענים טענה מוצדקת מבחינתם, כמו שרוסיה הביאה טענות מוצדקות מבחינתם שלם. רוסיה טוענת שזה חלק מברית המועצות שהתפרקה, ופוטין רוצה להחזיר את המעצמה הגדולה להיות הכי גדולה. איראן טוענת שהיא המעצמה הכי גדולה, וישראל הייתה חלק מהשטח הערבי 2000 שנה. ואנחנו נקראים על ידי הערבים, אנחנו נקראים פולשים. כבשנו, אנחנו נקראים צבא כיבוש, עם כובש. ומבחינת האיראנים, באידיאולוגיה שלהם, כולל נסראללה, שזה לבנון, כולל סוריה, שזה אסד, יש להם בעצם אותה אידיאולוגיה, אידיאולוגיה שמעבירים נשק אחד לשני קודם כל בפועל. למה? כדי לעשות מעשה שרוסיה הכינה שנים לאוקראינה. זה מה שעושה עכשיו איראן שנים עם רוסיה, עם סוריה ולבנון, בהשראת רוסיה. שמה שרוסיה עכשיו עשתה עם אוקראינה, זה רק נותן לך פתח לאיראן לעשות כאן. וזה יכול לקרות כל רגע. זה יכול לקרות כל שנייה. כי הרי כל הגבולות כבר חמושים. עזה מדרום. סוריה מהמזרח. לבנון מהצפון. והמערב יש בו רק את הים. לאן תברח?
אם הם יחליטו לעשות מעשה רוסיה, אנחנו נהיה בעיה גדולה. וזה גוג ומגוג. אומות העולם ילחמו זה בזה. ילחמו זו בזו. ואז יבואו שוננו בפעם האחרונה לקרות ראשנו ולחלותנו. והפעם רק מי ששמר תורה ומצוות ועשה תשובה והעריך את האנשים הנכונים, לא את מחתי הרבים, התלהב מהם, הזמין אותם להופעות שלהם או הלך אליהם לשמוע אותם, אלא העריך את מזכי הרבים, את מי שמסר נשמתו ונפשו למען התורה, המצוות, שהם מעשים טובים. רק מי שיעסוק בתורה או בגמילות חסדים, ינצל מהמלחמה האחרונה שממש בעזרת השם, כבר לא קרבה. היא כבר כאן, היא כבר באה, היא בפנים, והיא רק הולכת להיות הרבה יותר עצומה, הרבה יותר נקובה דמים, הרבה יותר רצחנית, כי לא צריך לשכוח שאת השואה עשו באירופה. את מלחמת העולם הראשונה והשנייה, היא הייתה באירופה. כשלג אלבין, הקדוש ברוך הוא מתחיל בחורף, מתקופת השלג, מתקופת הלבן, מתחיל להלבין, לתאר את כל העולם. וכל רגע אפשר יהיה לשמוע אזעקות, לא של טילים של קפצונים מעזה, לא של בלוני נפץ, אלא טילים מדויקים שיפרקו מדינה קטנה, שלמה, מדינה שהייתה אמורה להיות מדינה יהודית, ודווקא כאן היא הכי לא יהודית שיש בעולם. אז מי שרוצה לצאת מהשיעור הזה עם תובנה, ייתן לבן לזקנים, דרך, אור, עזרה. ומי שרוצה לצאת מכאן עם עוד תובנה, מהיום שאתה רואה זקן, תן לו לשבת, תכבד אותו, תקל עליו, תעזור לו, דבר אליו, דבר איתו, תן לו חברה, תעמוד לפניו, תגרום לו, כמו שכותבת הגמרא, וזקנים יעמדו לפני נערים. הגיע הזמן שתיתן לזקן כוח לעמוד, תן לו את הכוח להיות ולחיות. בת קמה באמא, הכוונה שהגיע הזמן שאמא שלך נכנסת, תקומי בפניה, תכבדי אותה, תנשקי אותה. קלה בחמותה, תביני שחמתך, אם את אוהבת את בעלך, זה אמא שלו, זה אמא שלך. גם אם היא לא הכי מתאימה לך, זו אמא שלך. זאת דרכה של בת ישראל קודש. ופני הדור כפני הכלב. קבלו על עצמכם משהו לגבי עניין הכלב. וזה מה שבאתי להגיד על השיעור בחצור. באו לי שני בחורים שפירקו את המכות באיזה מסיבה. תפרים, ראש קרוע חצוי, תפרים, מכות, דם עדיין שמתייבש. אמרו לי, הרב, אוהבים את השיעורים שלך, אבל זה לא הולך להיגמר טוב. אמרתי, זה הבחינה שלכם. הייתם מקום שאסור להיות בו מלכתחילה? טעיתם. קבלו את הטעות שאתם עשיתם. שתיים, מה שקרה, קרה. מה שהיה, היה. עכשיו, אם אתה תחזיר לו, אתה תפגע בו. עוד אנשים יצטערו, אתה תיכנס לבית סוהר, עורכי דינים, הוצאות. 10 דקות שיחה. בסוף אמרתי לו, תקשיב. אם אתה הולך להחזיר לו, מה אתה מראה? אין אלוקים בעולם. אתה כמו כלב. כי כלב שמקבל מכות ממקל, במקום לקפוץ על מי שהרביץ, הוא רב עם המקל. מה, אתה כלב? הם הביאו לך כיסא בראש? זה השם הביא לך. אם הבנת את זה, אתה בן אדם. אם לא, אתה כלב. קבלו על עצמכם, שלא משנה מה קורה. אל תהיו כמו הכלבים. אלא תהיו דווקא פני הדור כפני כלב. ומי זה כלב? אומרת הגמרא, כולו לב. כלב יש לו הכרת הטוב. אם הבאת לו אוכל ושמרת עליו, הוא ישמור עליך. אם התייחסת אליו יפה, הוא יחכה לך, הוא ימתין לך, הוא ייתן לך את הלב. כלב היה כזה. כלב בן יפונה היה כזה. כלב בן אביגיל. כלבה סבו היה כזה. הם היו כולם לב. וזה אומר את הגמרא, קבל על עצמך להיות עם לב לאנשים.
לתת הלב לאחרים. ואין הבן מתבייש מאביו. עוד דבר קבלו על עצמכם. מה זה ואין הבן מתבייש מאביו? אלא מהיום, אל תתבייש מאבא שלך. אומרת הגמרא, על מה נאמר? אם תרצה לנצל מחבלי משיח וגוג ומגוג מהיום, תפסיק להתבייש מאבא. אומרת הגמרא, על מה נאמר יפסיק להתבייש? אמרנו שצריך להתבייש. לא, אתה רוצה לנצל? תפסיק להתבייש. ממה תפסיק להתבייש? מזה שאתה קיים תורה, מצוות ומעשים טובים. תילחם על התורה. אל תתבייש מאבא שבשמיים. ובזה אל תתבייש מאביך, להראות לו שאתה נאמן למי שאמר והיה עולם. כי בסוף יודו לך שניהם, אביך ואביך, שלא התביישת מאבא. במה? בתורה, במצוות ובמעשים טובים. אתה פנאט! אבא, אתה צודק, אני פנאט. מה, אתה לא מתבייש? אתה לא בא לאכול איתי חזיר? לא, אבא. יום אחד אתה תודה לי, אבא, שבחיים האלה אתה תבין מה עשיתי. לא גידלתי דור כמוך, דור אחר ממך, יותר טוב ממך. שאתה תודה לי שתראה את כולם חזירים, בזמן שהנכדים שלך היו קשרים. ועוד דבר, אבא, אחרי 120 אבא לי, אתה תבין שכל הכשר שאני אוכל, ולא בזכותך, זה גם יהיה זכותך. אז לא משנה אם אבא שלך נגדך, איתך, בעדך. אחרי השיעור הזה אל תבש מאבא. בדבר אחד. בזה שלקחת את אלוקים איתך. שאתה מקיים תורה, מצוות ומעשים טובים. ובזכות השיעור הזה, שהבנו לאן הגענו, הבנו גם מה מתקנים, לפי מה שאמר רבי נהוראי, מה חשוב בחיים, והבנו את המצב שלנו, האגום והנורא, שכל רגע תוכל פה להיפתח מלחמה. זה יכול לקרות כערף עין. ככה מגיע, שלושה דברים מגיעים בהסך דעת. אחד מהם משיח צדקנו. אתה לא תשים לב, פאק! הוא כאן. ומי ינצל? מי שעסק בתורה או בגמילות חסדים. רבי יוסף, עסקת פה היום בתורה. מי? מי זה לידור? אתה מפיל עליו? טוב, אם אמרת שזה הוא, ודאי לי שזה שניכם ביחד. נכון, לא תראה לי דורוש? איך היה השיעור? עמד בציפיות של מה שרציתם שנדבר? אני מקווה שכן, כן? זה מתוק. אתה יוסף, איך היה השיעור? הרב, בסדר, השיעור היה... אני מודה לכם שלא יודע מה הזכות שהקשבתם לי בכלל. אני קטן שבקטנים ככה, אני... מכילה גם שזה המקום של הרב, ולא ידעתי והתיישבתי פה לפני. הרב מוכה לי. הרב מוכה לי. לא, באמת, אני... ישבתי בכיסא של הרב, מכילה, לא ידעתי. הרב מוכה לי. סליחה שאני ישבתי בכיסא של הרב ישב. שם ירחם עליי. תלמיד בפני רבו, קטן בפני גדול, אוי ואבוי לי. כמו שהשם חל לי על הדבר הזה. קהל קדוש, נתיבות. אני רוצה להגיד לכם משהו משמח לפחות. לא יודע מתי תיפתח המלחמה פה ולאן נגיע, מתי זה יקרה, אבל אני שבוע הבא עוד פעם בנתיבות. כאילו, אחרי כמה חודשים, חודש, חודשיים, שלא הייתי פה, אני פה פעמיים בשבוע. אז השתבח שמו לעד, אני ביום, אם אני לא טועה, ממש בשלישי הקרוב או ברביעי אני בנתיבות. אז מי שרוצה את הפלקט, יכול לרשום עכשיו טלפון שאני אתן לו. פשוט לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, עם השם שלכם והעיר שלכם, וגם לבקש לשלוח את הפלקט של נתיבות הבא. אני פה ביום, רבי אברהם, איזה יום אנחנו פה? שלישי, באיזה שעה? 6:30 בנתיבות, בכתובת רבי אברהם אהוב שלי? בכנסת האבות הקדושים, הגפן 62, אז זה רחוק מכאן? נתיבות קטנה, מה? שתבח שם. אז אני יום שלישי ב6:30 כאן. קודם כל אני אשמח לראות אתכם. שתיים, אני אשמח שתצטרפו ל... לקבוצה שלנו, ששם מעודכנים תמיד איפה נהיה, מתי נהיה, עם השם שלכם ועיר. אפשר לשלוח הודעה, צרפו אותי ל-050-63-222-63. לכו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם, עיר. אפשר להוסיף כמה ערים, שאם נהיה בעוד עיר שאתם רוצים להגיע, גם לשם תוכלו לדעת שהגענו בהודעה שתקבלו באותו יום, היום לפני. 050-63-222-63. מי שרוצה לעשות מעשה לידור
יוסף היקר ולהזמין שיעור תורה לעיר שלו, יכול להזמין שיעור תורה לכל עיר, בכל מקום, בכל שעה. דרך אגב, נשארו לנו שני תאריכים בלבד עד פורים, גם בזמן מסוים, כי אני דורש כל יום ברוך השם כמה דרשות ברוך השם, זיכה אותי הקדוש ברוך הוא. אז נשארו שתי, לא רק תאריכים, גם שעות מסוימות, לפני פורים רק שניים, ולפני פסח ארבע תאריכים אחרונים. אז מי שרוצה להזמין שיעור לפני פורים או לפני פסח, לכל מקום שהוא נמצא בבית, יושב בעיר שלו, בבית שלו, בית כנסת, או פה בנתיבות, מי שרוצה להזמין שיעור תורה יכול להתקשר ל-052-977-1033 להזמנת שיעור. אפשר, כמו שעשו פה השתיים המתוקים האלה, השניים המתוקים האלה, והם הזמינו שיעור וביקשו שנדבר על נושא מסוים, והשתדלתי לכוון וללמוד יום שלם על השיעור הזה כדי להביא אותו, גם ראיות, עובדות, מה קורה בשטח וגם איך מתקנים את זה כדי להינצל ממה שכבר אנחנו כבר בפנים, שזה נראה גוג ומגוג. מלחמה כבר יש. היא כנראה גם מלחמת העולם השלישית. זו הזדמנות מדהימה לצעוק שמה ישראל השם אלוקינו. השם אחד. קהל קדוש, מי שרוצה את הספר, האמא והבן, יש לכם פה הזדמנות בנתיבות לרכוש את הספר. כאן מי שבבית שומע את השיעור ורוצה לרכוש את הספר, אפשר ב-050-90-80-989 לרכישת הספר עם מענה אנושי, כמעט 24-6, חוץ מהשעות הקטנות בלילה עונים שם תמיד. כן, צדיק שלי. ודאי, ודאי, כל השיעור הזה מוקדש, קודם כל ביחד, אנחנו מקדישים אותו להצלחת הבית כנסת, ולהצלחת הרב, ולהגיד לו תודה רבה על הזכות לדרוש כאן. מגיע לרב תודה רבה, ולמזמינים של הערב, שמגיע להם תודה רבה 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 רבה. שנית, כל השיעור הזה מוקדש להצלחתכם, לישועתכם, פרנסה בשפע, זוגיות טובה, זרע של קיימה, עושר אמיתי, עושר ועושר. ובעזרת השם, להבדיל מכל זה, השיעור מוקדש לרפואת יעקב בן סימא דדון. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בזכות השיעור וזיכוי הרבים הזה, שזה הדבר הגדול ביותר לכל הישועות, בזכות זכות הרבים שהייתה פה היום והשיעור הזה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה וחיים ואריכות ימים. והשיעור הזה מוקדש לכל מי שחלק מלזכות את ישראל להגדיל תורה ולהדירה, שיהיה לו הצלחה רבה, ושנזכה אנחנו לראות בנועם השם, ונזכה לבקר בהיכלו, ולראות איך מתקיים הפסוק, יפול מצדך אלף ורבבה ממיניך אליך, שמקיים את התורה ועושה תשובה, לא ייגש, רק בהיניך תביט, ושלומת, בנט, ליברמן, הורוביץ, מיכאלי, וכל ראשי, רשעי ורשעות שיש בישראל, תראה. במהרה, בימינו, אמן. ומי שנפגע מה שאמרתי עכשיו, מקווה שהוא נפגע בול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא